אנחנו נדבר בעזרת השם דברים הקשורים לכשרות. היום נדבר על בישולי גויים במאכלים. לפני שנדבר על בישולי גויים במאכלים, יש משהו יותר חשוב שאני רוצה לדבר. אנחנו נמצאים למעשה במוצאי תשעה באב. קיץ קלה, אנחנו לא נושענו. מוריי ורבותיי, אם אדם יוצא מתשעה באב כמו שהוא נכנס, קצת פחות קילוגרמים אולי, תדעו לכם שלא עשינו בזה שום דבר. אם אדם יוצא ללא תובנה שצריך לכבד את השני, להתחזק בכל אופן בנושא הזה של בן אדם לחברו, כאילו לא עשינו שום דבר. עצמת, נו ואז מה? לא אכלת, לא שתית, נו ואז מה? איפה בנינו אבן לבניין בית המקדש? ואני מדבר את זה, ואני מדבר את זה בכאב. היום בבוקר ישבתי עם זוג, ואני יודע שהם מאזינים, אבל אני אדבר את זה. הגיעו מאשדוד. למה? כי הם רואים את בית הכנסת מוסיוף. שלום בית, בסדר, מצאתי שעה, ישבתי איתם. בן אדם מסוגל להרים יד, אדם שקורא לעצמו דתי חרדי, על מי? על אשתו, על מי? ולדבר בזילות. ורוב הבעיות של שלום בית מגיע עם כאשר יש חוסר כבוד בין בני הזוג. יש בעיות קשות, הסטנדרט, הזוג מוצלח, הוא לא מודרך. מהשם אישה לאיש. אין מה, אם הקדוש ברוך הוא זיווג אתכם, אתם מתאימים. אלא מה? תכבד. ואני אדבר אלינו הגברים, יש לך הערה, תכנס לחדר, תאיר את ההערה שלך. ברגע שאתה תנהג בכבוד, גם היא תנהג איתך בכבוד. כמה עם הפנים אל הפנים, לב האדם. תן יחס, תן תשומת לב, תרגיש אותה, תבדוק מה היא צריכה. אני אומר לו, אתה קונה לה? ישר הוא נלחץ, אין לי כסף. אמרתי לו, מה קונה לה? מי אני? מה חשבת? זהב, בניינים? מה חשבת שאני אומר קונה לה? 5 שקלים, 10 שקלים לשבת, תקנה משהו. זה החוסר הבנה שלנו, הגברים. זה חוסר הבנה שלנו. אמרתי לו, בדרך אגב, אתה יודע למה אין לך כסף? כי אין לך ברכה בבית. ולמה אין לך? כי אתה לא מכבד. אתה לא מכבד, לא תהיה ברכה. אדם שיודע לכבד, להוקיר, יהיה ברכה. איש ואישה שזכו שכינה ביניהם. מה זכו? זכו בלוטו? זכו לחיות באהבה ואחווה. מחילה, יעבדוך אמין, תודה רבה. הייתי בחיפה, אומר לי, למה אתה לא אומר לי כמו שאתה אומר לי, יעבדוך אמין? תראו, מחילה, לא שמתי לב. הביא לי לשתות באמצע הדרשה. לא, זה לא בשבילך, משה. רבותיי, יש שם בקריאת שמואל בקריות, יהודי ירא שמיים גדול, רבי יובל. הוא מביא גם את הרב מוצפי, מביא רבנים, עושה זיכוי רבים גדול. כתוב שהקדוש ברוך הוא שטלן בכל דור ודור, לעניות דעתי בכל מקום. יש תמיד את האחד הזה שמזכה רבים, עושה למען שמו באהבה. אשריהם ישראל, באמת אשריהם ישראל. אפילו ביום תשעה באב, אתם רואים אנשים בבתי כנסת, מצהריים עד הערב. זה לא יאומן. אשריהם ישראל. מוריי ורבותיי, רק נסיים את מה שפתחנו. בואו נתחזק בזה. זהו, תשעה באב עבר. בואו נתחזק, תן כבוד לבן אדם. תן, יש לך הערות, יש ביקורת, תשב, תדבר. להפסיק לריב על שטויות, וכבר מדברים על גירושין, ורב אחד באשדוד אמר לה, תברכי מהבית. איזה שטויות. ברגע שבורחים מהבית, קודם כל זה מתכון
לגירושין, כי כבר זהו, יצאנו מהבית. זה לא נכון. לפעמים במקרים בודדים, אבל בדרך כלל זה לא נכון. לברוח זה לא נכון. הרבה פעמים גבר ולדעתי גם אישה חושבים, אני אתגרש, יחכו לי מאחורי הדלת. מה? בקלות. בקלות. רבותיי, חמתו תחכה לו, חמתו לשעבר. אני מכיר יהודי שהיה בטוח, והיום הוא כמו הומלס. כלום. מוסר את הבגדים שלו, משפשל, לא יודע מה עושה, מסכון, אוכל בחוץ כמו איזה. רבותיי, לשבור הכי קל. תדעו לכם, בדור שלנו, יצר הרע נלחם בשלום בית, שלא יהיה. נלחם. ולמה? כי זה חלק מגלות השכינה. חלק מגלות השכינה, מצער השכינה, שאין שכינה בבית. כמה כיף, כמה טוב. בית שחיים באהבה, באחווה, בנימוס, בדרך ארץ. ילדים רואים איך אבא מכבד את אמא. איך אמא מכבדת את אבא. זה לא צריך לתת להם מוסר, זה המוסר הגדול. טוב. בואו, איתישו, איתישו, ברוך השם, ברוך השם, ששם חלקנו. מורי ורבותיי, בקיצור נמרץ, אנחנו יודעים שאיסור בישול גויים נאמר בשתי אפשרויות, בשני אופנים, שחייבים את שניהם, ואם חסר תנאי אחד, אין איסור בכלל. הדבר הראשון, שהמאכל לא נאכל כמו שהוא חי. חייב לעבור בישול. ואני אסביר, שדרך העולם לבשל אותו. עכשיו יבוא בן אדם, ישתה לי ביצה חיה. בטלה דעתו. רוב העולם מבשלים את הביצים. זה תנאי ראשון. תנאי שני, שהוא עולה בסעודת מלכים. יכול להיות ארוחות בוקר מפוארות, יכול להיות ארוחות צהריים, ערב, אבל ביצה למשל, אם הזכרתי ביצים, בוודאי בכל המסעדות יש ביצים בצורה כזו, אחרת, חביתות, שקשוקות וכו' וכו', בתי מלונות. ודאי, ויש בזה בישולי גויים, בישול גויים, גוי, שובר את החביתה לפלנצ'ה, הוא זה שמכין לכבודות החביתה, מכילה, אסור לך לאכול את זה. זה בישול גויים, ברוך הבא. דבר שני, אנחנו מדברים, יש היום לא רק תפוחי אדמה, יש בטטה, מתוק, מתוק. רבותיי, בין תפוחי אדמה, בין בטטות, הם גם לא נאכלים חי, וגם עולים על שולחן מלכים, בסעודות חשובות, עם גוי מכין, עם גוי מבשל, יש בזה איסור בשולי גויים. אני כתבתי שלגבי צ'יפס, צ'יפס זה גם תפוח אדמה, נכון, אבל צ'יפס הרבה פעמים, אני לא מדבר על צ'יפס של חברת תפוגן, שהוא מגיע כבר, עבר סוג של טיגון קל, שליש מבושל. זאת אומרת, אני אסביר, בהלכה, אם יהודי כבר בישל שליש, מכאן ואילך ממשיך הגוי, אין לי בעיה, אין לי בעיה. ולכן, יש צ'יפסים של המסעדות, תפוגן, שמים אותם צ'יק צ'ק זה נהיה, או במיקרוגל וכדומה, זה כבר עבר תהליך של יהודי, בישול שליש, וזה בסדר גמור. אבל, אם מסעדה שחותכים תפוח אדמה לרצועות ועושים מזה צ'יפס, צ'יפס נכון שזה תפוח אדמה, אבל אני מסתכל בבישולי גויים על התוצאה הסופית. מה יש לי פה? צ'יפס, לא תפוח אדמה. זאת אומרת, המאכל המוגמר שלו, ולכן היות וצ'יפס בדרך כלל פה בארץ זה נתפס כמנת ילדים. יבוא אליך הביתה רב חשוב, אדם מכובד, אתה תעשה לו צ'יפס? אני לא בטוח, זה קצת לא נעים.
בסעודת שבת, ליל שבת, לא ראיתי שאוכלים צ'יפס. נכון שיש היום מסעדות שיש את זה, אבל מה? מה הולך? כן, בשולחן שבת כבודו אוכל צ'יפס? לא. אם יבוא אליך רב גדול הביתה, אתה תעשה לו צ'יפס? כשאתה אומר מנת ילדים, מה זה? נקניקיות בצ'יפס, שניצל בצ'יפס. בבופה בחוץ באולם, מה יש? צ'יפס. באולם עצמו, לא בבופה, יש צ'יפס? אז חזק וברוך. הלאה. יש מאכל שנקרא פרינגלס. פרינגלס זה מאכל מארצות הברית. זה תפוח אדמה שריסקו אותו, הוסיפו לו חומרים כאלה ואחרים, ואז הם שמים אותו בתנור ועושים ממנו רצועות דקות, כמו רצועות דקות. כן, לא. כמו טאפו צ'יפס. או, נאסוף את הברכה. רבותיי, אין בזה בישול לגויים. למה תפוח אדמה? בגלל שזה מאכל שלוקחים אותו לטיול שנתי. זה מאכל שלוקחים אותו אף אחד יבוא אליי אדם חשוב, אני לא אתן לו את הפרינגלס הזה. בדרך אגב, הפרינגלס הכחול שהוא OUD, יש בו אבקת חלב נוכרי, לא לגעת. אורז, אורז זה מאכל חשוב, לא משנה באיזה צורה, לא משנה איזה עדה, כולם אוכלים את האורז. אורז לא נאכל כמו שהוא חי, יש איסור בישולי גויים באורז, וצריך להקפיד על הדבר הזה. עכשיו, לגבי בשר, בשר, דרך אגב, נכון שיש חלקים בבשר, בין בשר בקר, בין בבשר עוף, יש חלקים חשובים ויש חלקים פחות. למשל, אם ניקח את הכנפיים בעוף, כנפיים אצל הפרסים זה סטייק, אבל אני אדבר עכשיו על הכנפיים, הוא טעים, לא מסתכלים על טעים, אבל בגלל שהוא תחת הקטגוריה של שם בשר, מה יש בישולי גויים? לא משנה אם זה תחול, אם זה מאיים, אם זה קורקבן או סינטה. כל חלקי הבשר והעוף, כך כתב הרב פרי חדש, יש בהם איסור בישולי גויים. יבוא אדם ויגיד לי, היום יש מאכל, מביאים את זה לפעמים באולמות, קרפצ'יו בקר. זה רצועות דקות דקות של בשר לא מבושל, עם שמן ומיץ לימון ומטובל. הנה אתה רואה שאנשים אוכלים וזה נאכל חי. זה לא נכון, זה לא האמת. למה? נכון שאפשר לאכול אותו, זה כבר שולחן ערוך, חזה לאומצה, אבל דרך העולם בשר מבושל או לא מבושל, ולכן אני לא יכול להביא ראיה מהקרפצ'ו. יש מאכל שנקרא סושי. בסושי יש דג, בדרך כלל או סלמון או טונה. ושם אוכלים אותו חי, או שהוא עובר איזה צריבה קלה, אבל הוא נקרא חי. יש כשרויות כמו OU, אין להם בעיה של בישולי גויים בטונה. למה? וגם לא בסלמון. הם אומרים, זה נאכל חי. איפה נאכל חי? בסושי. רבותיי, זה לא ראייה. בכל אופן, פה בארץ ישראל, רוב הבתים אוכלים בליל שבת דג, ואם הם אוכלים את הדג הסלמון או טונה, לא משנה, אוכלים אותו מבושל או חי? מבושל. אז על מי אתה בא לעבוד? לכן יש בישולי גויים בדגים. וצריך להיזהר בטונה, צריך להיזהר בסטארקיסט. סטארקיסט זה חברה, צריך שיהיה עליו כשרות טובה. בדץ מצוין, אבל אם יש עליו רק OU, הם מקילים בבישולי גויים בזה. ואנחנו הספרדים מחמירים. יש דגני בוקר, ציריוש. לא יודע אם אני אומר נכון. הדגני בוקר האלה עוברים סוג של אפייה, והיו כאלה כמה שטוענים, הנה יש פה בישולי גויים. לגבי אפייה, אנחנו הספרדים כדעת האשכנזים, מה מספיק הדלקה?
יש בורקס תפוח אדמה, בפנים זה לא תפוח אדמה, זה שביבים, זה אבקה שבטעם תפוח אדמה. ולכן מה מספיק? אפייה, הדלקה בלבד. לא צריך שבפיצה, מה צריך? מי מישהו שיהודי יכניס, הרי לדעת הספרדים, אני אסביר, בבישול לא מספיקה הדלקה כמו באפייה. מה צריך? שהיהודי יניח. אני הולך לפיצה, ומי שעומד על הטבון שם זה מוחמד, והוא מכניס את הפיצה, אין לי בעיה, גם שאני ספרדי גאה. למה אין לי בעיה? בגלל שההדלקה של הטבון הייתה על ידי יהודי, זה מספיק. אבל יש פה בישול, של מה בישול? גבינה צהובה, גבינה צהובה עוברת פסטור, זה כבר מבושל, רסק, רסק עגבניות מבושל. מה עוד? יש לי זיתים, נאכל חי, פטריות, נאכל חי, אין לי בעיה. אלא מה? בצק, בצל נאכל חי, פשוט. אלא מה? הבצק, בצק זה אפייה. אותו דבר בבורקס תפוח אדמה, אותו דבר בבורקס גבינה, אין לי בעיה שגוי יכניס את המגשים לתנור, באופן שההדלקה הייתה על ידי יהודי. גם מועיל, פשוט זה לא פרקטי, מה קיסם בתנור, איפה יש לך? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מספיק, הגביע את העוצמה של החום, זה חיטה בגחלי, מרן בקוף י"ב, מספיק. עכשיו, זה לגבי הדברים הללו שהם אפייה. יש דברים שכבר עברו תהליך בישול, כמו מה? נקניקיות. טבעול, צמחוני, עוברים בישול מלא, המבורגר, בישול מלא, שניצל סויה, איך זה נקרא? שניצל טירס, טבעול, עובר בישול מלא, נפקמינה לשבת, בשבת אתה רוצה עכשיו סעודה שלישית מאוחר, לשים שניצל טירס על הפלטה, מותר, למה? זה עבר בישול מלא, גם נקניקיות, גם נקניקים עוברים בישול מלא, מהבירור במפעל עובר בישול מלא. הלאה, רגע, רק לגבי הדגני בוקר, אני חוזר, יש לי בעיה בדגני בוקר, OU, לא מצד בישולי גויים וכדומה, לא, יש איסור חדש בחמשת מיני דגן והם מקילים, צריך שיהיה כתוב ללא חשש חדש, ובחלבי שלהם יש אבקת חלב נוכרי. אני מקודם היה לי שיעור, היום שיניתי את הסדרים בבית הכנסת היזדים, ואני אגיד לכם את האמת, אני דיברתי, אבל דיברתי מלב כואב, ואני אסביר. יש חכם, תלמיד חכם חשוב מאוד שאתם מכירים, והוא אמר בשיעורים שאבקת חלב נוכרי אין שום בעיה, ויש כל מיני קבוצות סרטונים שגוזרים את מה שהוא אומר, והוא מספר על עצמו שהוא אכל כל מיני מאכלים, קינדר וכאלה וכאלה מארצות הברית, אין שום בעיה, אין שום בעיה. מכילה אלף פעם, מכילה א', הרב עובדיה שאנחנו הולכים לאורו, דעתו שאבקת חלב נוכרי ויש בממתקים שאותו חכם אכל, אומר שזה מותר לתינוקות או לחולים. זה א', ב', יש לך שפע גדול פה בארץ ישראל כל כך של ממתקים מהדרין, מן המהדרין. מה אתה חושב שאתה נמצא בטקסס? למה לומר את זה לציבור? אתם בני תורה, אבל כשאנחנו מסתובבים בעיירות, חבר'ה בעלי בתים שעכשיו חזרו בתשובה, אומרים לי, אבל הרב פלוני אמר שהוא אכל, הרב פלוני אמר שאין בעיה. הדבר הכי גדול שאותו חכם פלוני לא יודע, שכתוב אבקת חלב נוכרי, זה לא רק אבקה, הרבה פעמים זה רכיבי חלב ממש, וחבל שהוא לא יודע את זה, זה כואב. ולמה אני אומר זה כואב? שכדאי שכל חכם יתעסק עם מה שהוא מכיר. בשביל מה? למה לבוא ולהחליש את הציבור? לא, אפשר, אין בעיה. למה? למה? ואני אומר את זה רק מכאב, לא יותר מזה. טוב, נעצור פה. הלאה.
אז דרך אגב, לגבי הדגני בוקר, אם זה חלבי של ה-OU, הם משתמשים באבקת חלב נוכרי, ואנחנו מחמירים לכתחילה באבקת חלב נוכרי, לכן כדאי להחמיר. פלאפל, דיברנו שאין בפלאפל בישולי גויים. תבואו ותגידו לי, אבל זה חומוס, חומוס לא נאכל חי, חומוס עולה על שולחן מלכים בחתונות, נכון, אבל מה אמרנו? מסתכלים בבישולי גויים על מה? על התוצאה הסופית. מה עשו מהגרגירי חומוס? פלאפל. פלאפל, מי אוכל? מי אוכל פלאפל? אולי הוא בטהרן אוכל פלאפל, וכמה ישראלים בדרכים אוכלים פלאפל, וזה בסדר גמור, מאכל ישראלי קלאסי, אבל זה לא מאכל חשוב. זה לא מאכל חשוב. יבוא אליך, מכילה רבי משה, יבוא אליך הרב מוצפי הביתה, כבודו יזמין אותו על מנת פלאפל, כן או לא? בוודאי שלא. לא ראיתי בשום חתונה, אולי בשביל הגימיק שמים על החומוס כמה כדורים. כמנה לא מביאים את זה. מביאים את זה בבופה בחוץ, בפנים לא מביאים מנה פלאפל. זה מאכל של נהגי מסעיות, של נהגי אמוניות, לא חלילה שאני מזזה, וגם של רבנים ביום העצמאות, בימים שכולו תורה, בדרכים, אנשים אוכלים פלאפל. הלאה. אני רוצה שגוי יכין לי את הסחלב, יכין לי חלב מפוסטר, ירתיח, קפה הפוך. אין לי בעיה. למה? חלב עובר פסטור, שזה כבר גדר של בישול, לדעת חכם עובדיה, אין לנו בעיה. דיברנו לא פעם על הסלטים, חציל, חומוס, צריך להקפיד שיהיה בישול יהודי בהם, מה שמוכרים סלטים בקשרות רבנות רגילה זה בעיה. סלק, סלק לעניות דעתי אין בו בישולי גויים, היום יש מקומות שמוכרים סלטייה ויש שם סלק חי שמגרדים אותו ואנשים אוכלים את זה בסלט חי, מוכרים את זה עם גבינה וכאלה, אוכלים סלק חי היום, זה הרגילות. יש את ה... טוב, פופקורן. פופקורן זה לא מאכל שעולה על שולחן מלאכי, זה מאכל יום הולדת. פריחיות אורז. פריחיות אורז צריך קשור... מה שיש של B&D במעלה אדומים, הם אמרו לי שמטעם הבדת צדה חרדית, זה בישול יהודי גם לדעת הספרדים. גם לדעת הספרדים. אבל אני לא הסתפקתי אם הפריחיות עולה על שולחן מלאכים או לא. יש פסטלים וסיגרים, שנייה אני ארוץ עם החומר, פסטלים וסיגרים. פסטלים, התפוח אדמה שבפנים מבושל, הסיגר, הבשר שבפנים מבושל. מה הבעיה שלי? המעטפת, המעטפת, הבצק הדק הזה הוא לא מבושל, נפקמינה ליום שבת לשים על הפלטה אסור. אבל אם גוי מוריד את זה למתגנת, מה בישל? את מה הוא בישל? את המעטפת? מעטפת לא עולה על שולחן מלאכים, אלא מה הבשר? בשר מבושל. אז אין לנו בעיה בדבר הזה. כי אתה, אם אתה שם על הפלטה, המעטפת לא מבושלת, המעטפת, הבצק צדיק שלי. עוד דבר, לא, אתה שם על הפלטה, אתה מבשל אותו. רבותיי, שווארמה, לא, זה ברור ופשוט, אין לנו זמן. שווארמה, שווארמה, לעניות דעתי אין בעיה שגוי יוריד, וזה מותר. השבוע היינו בחיפה, הסברנו להם את זה בערב תשעה באב, היה לנו שיעור יום לפני. אין בעיה בדבר הזה, בשווארמה, אני יודע שיש מי שמחמיר, להלכה זה בסדר. רבותיי, צדיק, אני אשמח לדבר איתך אחרי השיעור, מה שתרצה. טוב, שאלה שחוזרת על עצמה לגבי בירה, אם צריך כשרות, רבותיי. בירה, יש לנו שתי חששות, אולי שלוש. חשש ראשון, איסור חדש. חשש שני, חמץ שעבר עליו הפסח. וחשש שלישי, אולי הוסיפו לו תוספים כאלה ואחרים. לגבי בישולי גויים אין לנו בבירה, זה תוספות מפורש בעבודה זרה. למה? כי זה זהה באלמה. זהה באלמה, אין בישולי גויים. בתקופה של עכשיו, עד תחילת החורף, אין בעיה של איסור חדש בבירות. מה תגידו לי? אולי הוסיפו שמה
דברים כאלה או אחרים בעייתיים. בחברות כמו קלסברג, כמו כל החברות הבירה המוכרות של, שאנחנו מכירים, הייניקן וכל אלה, אין בעיה בזה, הם לא מוסיפים שום דבר, מותר, גם בלי כשרות. כל הבעיה, אם אתה קונה עכשיו, מה עם חמץ שעבר עליו הפסח? ממי אתה קונה את זה? מפלוני, הוא מחר חמץ? לא לשכוח, אנחנו ב... אמנם אנחנו עברנו את פסח, אבל עדיין יש לנו קצת את הנושא של חמץ שעבר עליו הפסח. בלי כשרות, עכשיו אפשר. אבל לבדוק את הנושא של חמץ שעבר עליו הפסח. אז אנחנו נבדוק, רבי משה, טוב. מוריי ורבותיי, סגולה בפרשת השבוע, אני יודע שדיברו איתכם, גם קודמי הרב דיבר על זה, אבל אנחנו, אני מדבר, אין מזרזין אלא למזורזים. יש אנשים שאני אומר את זה בציניות, שעדיין זה אקטואלי בשבילהם. סגולה בדוקה לחיים טובים ומאושרים, הבטחה מאת הקדוש ברוך הוא, שזה כיבוד הורים. התורה בפרשה שלנו אומרת, כבד את אביך ואת אמך וכולי, למען יאריכון ימיך. מוסיפה התורה, לא רק שיאריכון ימיך, למען ייטב לך על האדמה אשר השם אלוהיך נותן לך. לא בעולם הבא, בעולם הזה אתה ייטב לך, פה אתה תהנה מהפירות האלה. אלו דברים שאדם אוכל פירותיהן בעולם הזה והקרן לעולם הבא, ואחד מהם זה כיבוד אב ואם. פה אתה תראה את השכר שלך. כמה השתדלות אנשים עושים בשביל להאריך ימים. אתם כולנו רואים את זה, בפרט בשכונות החילוניות, רצים קילומטרים, מזיעים, משקיעים, ואוכלים בריאותי, ולא... כל הכבוד. זה חשוב. נפש בריאה בגוף בריא, זה ברור שזה חשוב. אבל אם אתה עושה את זה רק בשביל אריכות ימים, יש עוד דבר, מחילה שחשוב, ואם אתה תעשה כושר ולא יהיה לך את זה, אני לא יודע אם יש לך הבטחה של אריכות ימים. והדבר הוא כיבוד הורים. כיבוד הורים, חיים טובים, תכבד את ההורים שלך. יש רשי, מה שרשי אומר לנו על הפסוק הזה, למען יאריכון ימיך, ואם לא, בר מינן, כואב לומר את זה, אבל התקצרו. שומעים? אבל אני עושה כושר, אני רץ, אני אוכל בריא, בלה בלה בלה, הכל טוב. אבל אתה חייב את ההבטחה של התורה הקדושה. אומר הברבנל, אחד מהראשונים, למען ייטב לך, כשאתה תכבד, בעזרת השם תתבגר, יבוא יום ותהיה חתיאר, הילדים שלך יכבדו אותך. איך שאתה תתנהג עם ההורים שלך, הילדים שלך יתנהגו איתך. יש מדרש תלפיות שכותב את זה מפורש, המכבד את אביו ואמו, הקדוש ברוך הוא נותן לו בנים שיכבדו אותו. אני לא רוצה לחזור, אני ראיתי שכמה רבנים אמרו את זה לפניי, את הנושא של רב חיים קניאבסקי, רב חיים פלאצ'י, שהוא מבטיח ואומר, ראיתי בעיניי אנשים שכיבדו וזכו לכל טוב, וכאלה שזלזלו ובר מינן. אני מכיר יהודי, הכרתי כאן בירושלים, אברך אפשר לומר תלמיד חכם, שלא דיבר עם אבא שלו שנים. אבא שלו היה מתפלל עליו השלום בבית הכנסת היזדים, כמה פעמים הוא דיבר איתי ושהוא בצער גדול. לא היה לי הרבה איך, ואני מכה על חטא, ורבותיי, הבן שלו בחיי אביו, הירד למקווה, קיבל דום לב ונפטר. ואין לו גיל 50, אין לו, לא היה לו. רבותיי, יש לנו הבטחה, אתה טובל במקווה, אתה צדיק, הכל טוב, אבל איפה כבד את אביך, איפה למען ייטב לך, איפה וארכת ימים? החזון איש כותב, לכל מדרגה שהגעתי וכל מידה נכונה שיש בי, הכל בזכות מצוות כיבוד הורים, בזכות מצוות כיבוד הורים. מסופר על החזוני שהוא לא היה מרגיש טוב, היה רץ לעזרת נשים, שאמא שלו לא תראה אותו מתפתל מכאבים, שהיא לא תהיה בצער. כמה כואב היה לי לראות פעם בבית העלמין בירקון בתל אביב, מצבה בצבע שחור, כתוב שמה, לבקשת הנפטר, הכיתוב הבא, שתי נקודות, בנים גידלתי ורוממתי והם פשובי, והוא פלא, לא מוזכר שם,
לא מוזכר כלום, מצבע שחורה, מי שרצה ילך לירקון בתל אביב, בית העלמין, שם ישמור, לבקשת הנפטר נוסח המצבע, בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. אני לא, אני עד היום זה מהדד לי מה עומד מאחורי זה, אין לך את מי לשאול, אין את מי לשאול. לא יודע, לא יודע אם הם שאלו, לא יודע. רבותיי, אני סיפרתי פעם, הכרתי בן אדם, כבר הוא נפטר. עבר את גיל ה-90, יש מועדון קשישים במבשרת ויש לנו כשרות שם, מדי פעם אני קופץ לשם לראות מה קורה. אני רואה יהודי שאני מכרתי, היום הוא כבר חצה את הגיל 60, היום הוא נפטר, אז בזמנו הוא חצה. ואמרתי לו, מה שלומך, מה קורה, והילדים באים לבקר אותך, כי הוא בודד, אשתו נפטרה. הוא אומר, הילדים באים לבקר אותי, באים עם יועצי נדלן. זה היה המילים שלו, באים עם יועצי נדלן, יש לו שטח, ואומרים לו, אבא תשב פה, אנחנו רגע סופרים ומודדים ועולים ובאים וכל מיני, רבותיי, ואבא עוד לא נפטר. אתה חושב שהאבא אכבל כזה? מה אתה חושב? אמנם הוא מבוגר כבר מסכן, אבל אתה חושב שהוא לא מבין? הוא מבין, הוא מרגיש שהוא מפריע לילדים, אתם מבינים? הוא מרגיש שהוא מפריע. אני הכרתי בן אדם שטבע את אבא שלו בבית משפט על שטח שהאבא הביא לו, אמנם לפני 40 שנה, 50 שנה, אבל אבא בן 85 הגיע לבית משפט ככה כולו עם, וזה סיפרו לי האחיות. רבותיי, אם לא הייתי רואה במו עיניי, לא הייתי מאמין. אולי חודשיים, אולי חודשיים לאחר שהוא טבע אותו לבית משפט, אני רואה אותו חצי בן אדם, מה קרה? אני שמעתי שהוא קיבל אירוע מוחי בר מינן, אני רואה אותו בקושי נהיה חצי בן אדם, השם ישמו, השם, הבן, הבן, אז מי אני מדבר? הבן לא עלינו קיבל אירוע מוחי, השם מרחם, רבותיי, הוא קיבל את עונשו כבר פה בעולם הזה. עשיו הרשע זכה לכל הברכות, משמני הארץ ומיטל השמיים ממעל. בזכות מה? בזכות מצוות כיבוד הורים. אמרו חז"ל, בזכות מה זכה עשיו שראשו נקבר במערת המכפלה? כשאביו היה מבקש ממנו משהו, מה היה אומר לו? על הרסי, על הראש שלי. הראש שלו נקבר במערת המכפלה. כמה היה תענוג לשמוע, הייתי בתשעה באב במעלה אדומים, ניגש אל היברך, בעל תשובה חמד של מותק, הוא אומר לי, הרב, מה אני עושה? כשאני מתקשר לאבא לאחל לו שבת שלום, אבא שלו לא דתי והתגרש ונשוי מישהי, לא נשוי, חי, מסכן, מסכן. הוא אומר, הוא צועק עליי, מבזה אותי, וכשאני בא לבקר אותו עם אשתי, איזה ביזיונות אנחנו חוטפים. אבא אומר, אני אומר לו, אבא, אתה אבא שלי, אני אוהב אותך. ממש ככה. איזה קידוש השם, איזה יופי. אמרתי לו, תמשיך עם להרים טלפון, להתקשר, לשאול בשלומו, והקדוש ברוך הוא יחזיר אותו בתשובה. כותב בספר תוכחת חיים של רב חיים פלאצ'י. היות שאנו סובלים כל גלות החל הזה, כל מה שעד היום עם ישראל סובר בעבור מצוות כיבוד אב שקיים עשיו. כשאנחנו מקיימים כיבוד אב ואם, אנחנו עם ישראל, אנחנו דומים בזה, אנחנו מנסים לעמוד מולו. הגאולה העתידה תבוא רק בזכות הדבר הזה. אני פעם סיפרתי לכם, אבל אני יודע, רק בגלל שזה קשור לעניין, ראיתי יהודי, יש יהודי אצלנו ביישוב, יהודי מותק של בן אדם, כמובן שומר תורה ומצוות, וביום שבת אני אומר לו שבת שלום, ופניו ככה מסכן כזה, תמיד הוא היה הולך עם החתן שלו, חתן שייך לחסידות מסוימת, בעל תשובה. אז אני אומר לו, איפה החתן? אני לא רואה אותו כבר הרבה זמן. הבנתי שעליתי על יבלת. אתם יודעים מה זה פנים? הפנים מראים את הפנימיות. הבנתי שעליתי על יבלת. אמרתי לו, מכילה, מה, הכל בסדר? הוא מספר, ואמרתי לכם את זה, הילד כבר שנה לא הגיע אליו, והוא מתגעגע לנכדים וכו' וכו', שנה שלמה, הרב שלו אמר לו לנתק קשר עם ההורים, עם חמיב, מסכן חמיב, הרב אמר לו לנתק קשר,
הוא אומר נסענו עד אפולה, עד אפולה, מי מבשר את עד אפולה? שעתיים נסיעה, אנחנו דופקים, רואים שמציצים בחור של הדלת ומציצים וחושך אור, חושך אור, הבנו שיש מישהו בבית, דופקים, דופקים, מגיע חתן, ברוך הבא רב, מכילה, מגיע חתן כעבור 10 דקות, אומר אני מבקש לעזוב את המקום. אתם מבינים מה מדובר פה? הוא אומר לי זה דירה שאני קניתי להם. החתן אומר לו תעזוב את המקום. הוא אומר חזרתי מאפולה למבשרת עם דמעות, עם דמעות, את הרמזורים לא ראיתי מרוב בכי. רבותיי, זה לא צורה, זה לא צורה. אנחנו צריכים בעזרת השם להתחזק, אדם שעדיין זה אקטואלי, להתחזק בנושא של כיבוד הורים, והקדוש ברוך הוא למען ייטב לכולנו, נשמע ונתבשר בשורות טובות, אריכות ימים ושנים, אמן. בכבוד הרב, מחילה.